הבאים לכנס התשיעי לחקר חדשנות וטכנולוגית למידה על שם צ'ייס. אני ורד זילבר ורוד, יושב ראש הוועדה המארגנת של הכנס, ועמיתת המחקר במרכז לחקר חדשנות וטכנולוגית למידה, שהרים את הכנס, מרים אותו כבר 9 שנים. אני גאה גם להיות חלק מצוות הפיתוח במט"ח של תחום שפות. מט"ח, תרימו יד. שלום. על המסך יש תצוגה מאוד אסתטית ונחמדה של מילים. זה לא בחירה סובייקטיבית שאני עשיתי וביקשתי מהגרפיקה שיעצבו לי פה את המסך, אלא תהליך של עיבוד שפה טבעית שביצעתי מתוך ספר כנס צ'ייס. כלומר, הייצוג הזה על המסך הוא של ספר הכנס התשיעי, של הכנס התשיעי. כלומר, פחות מ-100 מילים מייצגות את כל הטקסטים בצורה של אפיון טקסט בצורה כמותית. אני אסביר טיפה יותר. לקחתי את כל המאמרים ששלחתם ושהתקבלו לכנס ושנמצאים פה בספר. הוצאתי כמובן את המאמרים באנגלית, אנחנו פה בכנס בישראל, אז סליחה על המאמרים שנמצאים באנגלית. לאחר מכן השוויתי, כן, אפשר לקבוע אותם בבקשה? לאחר מכן, כדי לחשוף ולהציף את המילים הייחודיות לכנס, השוויתי את הטקסטים שכתבתם לטקסט רפרנס, לטקסט אחר. הטקסט שבחרתי להשוות זה טקסט של בערך 100 מילים בוויקיפדיה. המילים הייחודיות, בדרך זו המילים בצורה אוטומטית, כן? הכל בכלים אוטומטיים. בדרך זו המילים של כנס צ'ייס הוצפו, המילים הייחודיות לכנס הוצפו, ובתהליך של מיצוי ומיון וסיווג נוצרה רשימה של פחות מ-100 מילים שנמצאת כאן לפניכם. הייצוג הוא בעזרת תוכנת וורדל שנמצאת באינטרנט, והיא מייצג, הייצוג של הגודל אותיות מייצג את הפריקוונסיז כמובן, אבל עדיין מדובר בפחות מ-100 מילים הכי הכי משמעותיות במאמרים בכנס הזה. אז הנה זה לפניכם. אם זה לא מפתיע אתכם, התצוגה של למידה ותלמידים וטכנולוגיה, סימן שהעבודה שלי הייתה מספיק טובה. זאת הזדמנות, סליחה. שימו לב, גם רציתי להדגיש לכם כמה מילים ייחודיות. מילים כמו תוקפנות הופיעו השנה בכנס. הונאה, מאמר על הונאה, מי כתב? שירים את היד. הוא לא נמצא כאן עכשיו. תוקפנות. ההונאה, יורה. והתוקפנות. נמצאים פה, כותבי המאמר. בכל אופן, אלה מילים שהפתיעו אותי, ובתהליך הזה שעשיתי בולטות במיוחד. אז תודה. זאת הזדמנות לומר תודה לכל מגישי המאמרים והפוסטרים והסדנה, שהשנה היו רבים אפילו מן השנה שעברה. תודה לשופטי המאמרים ולוועדת התוכנית ולעומד בראשה, פרופסור יורם אשת. בלעדיכם לא יכול להיות כנס, ואנחנו בטוחים שזה יהיה כנס מעניין ומעורר חשיבה, בזכותכם. במסגרת התפקיד הייתי אחראית על ארגון הכנס, החל מפרסום הקול קורא, המשך בניהול מערכת הגשת המאמרים, כמובן ניהול ההרשמה לכנס, ניהול אתר הכנס בארגון של יומיים אינטנסיביים בקמפוס של האוניברסיטה הפתוחה שמתחילים ברגע זה. אני מאוד מקווה שתהנו. את כל זה לא הייתי יכולה לבצע בלעדי אנשים יקרים מאוד, שאני אודה להם מיד בתום הכנס. ועכשיו אני מתכבדת להזמין את נשיא האוניברסיטה הפתוחה, פרופסור קובי מצר, לברך בשם האוניברסיטה הפתוחה. אני
בוקר טוב. אני מבטיח לא לגזול זמן, גם בגלל שאני לא יכול לעמוד בתחרות עם הפירוטכניקה של הדברים של ורד מקודם לכן. אני רק רוצה לומר שהכנס הזה, כפי שכבר למדתי, הפך למסורת מבורכת ולעוגן מגבש של הקהילה המקצועית, שאני חושב שהיא המובילה בארץ של מי שעוסק בחקר וביישום טכנולוגיות חדשניות בחינוך. אני יודע שיש כאן איזו שאלה אם מדובר על טכנולוגיות בחינוך או טכנולוגיות חדשניות וחינוך, אבל אני, או למידה, סליחה, למידה, זהו, לא חינוך, אבל אני ודאי את העניין הזה אלמד בשלב מאוחר יותר. אני גם מאוד שמח שהאוניברסיטה הפתוחה משמשת אכסניה קבועה לכנס הזה, והוא ממלאת תפקיד מרכזי בהפצת הממצאים של המחקרים שמוצגים בו זה שנים, וההפצה הזאת היא חשובה מאוד הן בתוככי הקהילה המקצועית, הן בקרב המתעניינים בארץ והן בקרב הקהילייה הבינלאומית, משום שאני מבין שהמבחר מן המאמרים מתפרסם כל שנה באחד מכתבי העת המובילים בתחום. על כל אלה לא נותר לי אלא רק להודות לכל מי שעסקו במלאכה, גם בתכנון וגם בארגון הכנס הזה, מי שעוסק ועסק ויעסוק בהוצאה לאור של פירות המחקר בו, ואני מאחל לכולכם יומיים מעניינים ומפרים את המחשבה ואת העשייה כאחד. תודה רבה. תודה לפרופסור קובי מצר. אני מתכבדת להזמין את דוקטור ניצה גרי, ראש המרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה, המרכז שעומד מאחורי הכנס. שלום, בוקר טוב וברוכים הבאים לכנס התשיעי לחקר חדשנות וטכנולוגיות למידה על שם צ'ייס. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן בקמפוס האוניברסיטה הפתוחה ברעננה. לפני שבוע ערכנו כאן באולם הזה שאתם יושבים בו כעת את אירוע ההשקה בישראל של הורייזן 2020, תוכנית המחקר של האיחוד האירופי לשנים 2014 עד 2020. ובזמן שאני מספרת לכם בקצרה על הרשמים שלי מההשקה של הורייזן 2020, תנסו לחשוב על הקשר בין הורייזן 2020 ותוכנית וכנס צ'ייס ומה שאנחנו עושים כאן. אז ישבתי באולם כמוכם וניסיתי לספוג את האווירה, את התרבות, את המילים החשובות של הורייזן 2020. אז על אחד השקפים ציטטו את מייקל פורטר, המומחה לאסטרטגיה מהרווארד, שטוען שחדשנות נמצאת בליבה של צמיחה כלכלית. והדוברים טענו שמחקר ופיתוח זאת ההשקעה הטובה ביותר שכל ממשלה יכולה לעשות, והביאו כראיה לכך שבייחוד האירופי הגדילו את התקציב ב-30% לעומת התוכניות הקודמות, והם מאוד מקווים שזה מה שיוציא את אירופה מהמשבר, כמו שאתם יודעים, אבטלה וכן הלאה. מילים נוספות שריחפו בחלל האוויר, הנושא של שיתוף פעולה ובינלאומי. גם האירופאים עכשיו אמרו, אנחנו מוכנים לדבר עם האמריקנים, אפילו סינים נדמה לי, יפנים וכן הלאה. אבל מה חסר? מה הם לא אמרו? הם לא אמרו חינוך, הם לא אמרו הכשרה, ניהול ידע ולמידה לאורך החיים. ולכן אנחנו כאן. המטרה של כנס צ'ייס היא להוות זירת מפגש לדיון, הצגת עבודות מחקר והחלפת דעות, ולחזק את שיתוף הפעולה והלמידה של הקהילה העוסקת במחקר ובפרקטיקה בחדשנות וטכנולוגיות למידה. כי חינוך,
הכשרה, ניהול ידע, למידה לאורך החיים, הם הבסיס שבלעדיהם אי אפשר לעשות מחקר, פיתוח, חדשנות ושיתוף פעולה בינלאומי שמביאים לצמיחה כלכלית. אני מבקשת להודות לכולכם מקרב לב על שיתוף הפעולה, בלעדיכם, כפי שוורד ציינה, זה לא היה קורה. אנשים רבים מעורבים ועזרו, ואני לא אזכיר שמות, אבל בכל זאת אי אפשר בלי תודה מיוחדת לשני אנשים שבלעדיהם באמת זה לא היה קורה. וזה משני הקצוות. הראשון הוא פרופסור יורם אשת אלקלעי, ראש ועדת התוכנית של הכנס לחקר חדשנות וטכנולוגיות למידה, שמוביל את הכנס כבר 9 שנים ברציפות. והשנייה היא דוקטור ורד זילבר ורוד, עמיתת המחקר שלנו, יושבת ראש הוועדה המארגנת של הכנס, שזה הכנס הראשון שלה, וכפי שאתם ראיתם, היא עשתה עבודה מצוינת. אז תודה רבה ליורם, לוורד ולכולכם. And I would like to welcome our two distinguished keynote lecturers, Professor Esther Argitai from School of Communication in Northwestern University, and Professor Tom Reeves, the College of Education at the University of Georgia, and thank them for being with us and sharing their knowledge. I hope you enjoy your stay in Israel and your interaction with our community. אני מאחלת לכולנו כנס פורה, וכעת אני מתכבדת להזמין את יושב ראש ועדת התוכנית של כנס צ'ייס לחקר חדשנות וטכנולוגיות למידה להכריז על המאמרים המועמדים לפרס מאמר סטודנט מצטיין. תודה, אני רק נזכר שנה שעברה אני ישבתי על כיסא, עכשיו אני כבר עומד, זה סימן טוב. אנחנו במרכז לחדשנות מזה הרבה שנים שמים דגש מאוד חזק על שותפות של סטודנטים כחלק מגיבוש של קהילה, וזה מין החלק ראשית המסלול של יצירת סוציאליזציה עם הקהילה המקצועית, וזאת ההזדמנות למשוך אותם עוד ועוד, וכחלק מהמשיכה הזו של סטודנטים, שאגב המגמה הזו יצרה מצב שחלק מתוכניות הלימוד שמכשירות instructional designers או לומדי טכנולוגיות למידה וכולי מגיעות לכאן כחלק מתהליך הלימוד, המרכז ללימודים אקדמיים ביהוד, התוכנית בחולון, מחיפה מגיעים ומקומות נוספים, וכחלק מהמהלך הזה, מזה שנתיים, אני לא טועה, אנחנו השקנו את ה... מאמר, מה שאנחנו קוראים מאמר סטודנט מצטיין, עדיין אנחנו לא יודעים, Best Student Paper Award, בעברית זה יוצא הסטודנט מצטיין או המאמר מצטיין, לא ברור, ואנחנו מזמינים סטודנטים שמגישים את עבודותיהם לבד או עם המנחים שלהם להשתתף בתחרות על מאמר הסטודנט מצטיין. באופן מפתיע או לא מפתיע, אחוז הקבלה של מאמרי הסטודנטים הוא גבוה יחסית לשאר המאמרים, והשנה הגיעו לשורטליסט 6 מאמרים, אתם רואים אותם כאן. בתוכנית הם מסומנים באותה מדליה כזו, ואתם מוזמנים להגיע להרצאה שלהם במהלך הכנס. בשביל לשמור על המתח, אנחנו ממש לא נכריז כעת על מאמר הסטודנט המצטיין, לזה יהיה מחר בבוקר. אז תודה לכם.